קסום ומיוחד. אי שם גרו שלושה אומנים, אחד צייר, השני מוזיקאי, והשלישי מספר סיפורים. לפני הרבה שנים חי בכפר קטן במרוקו רבי ישראל. כולם קראו לו חכם ישראל. אנשי הכפר נהגו לספר לו, לחכם ישראל, על הבעיות שיש להם, להתייעץ איתו בכל דבר. חכם ישראל שמר את הסודות שלהם ונתן להם עצות חכמות. כל בני הכפר ידעו שהם יכולים לספר לחכם ישראל כל דבר. אבל דבר אחד היה ברור ומוחלט. הוא לא היה מוכן לשמוע כשמישהו מאנשי הכפר היה אומר משהו רע על מישהו אחר. לא. כאן חכם ישראל היה משתיק אותו. יש לי זר בדיבורים. אם יש לי, אם אין לך משהו טוב בפיך, אל תדבר. מוטב תשתוק. חכם ישראל, סוד ידע לשמור. גם בסתר גם, לא גילה סודם. שונה גם הוא, בגופו חסם. הגן ולא פחד, על משמר המה. לילה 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 גם כשהיה ילד, נזהר חכם ישראל לא לדבר רע על אף אדם. וכבר אז ידע לשמור סוד. אם חבר סיפר לו משהו וביקש לא לגלות לאף אחד, ישראל היה שומר את הסוד. ולא היה מגלה. גם אם לחצו עליו, גם אם ביקשו מאוד והתחננו, תספר לנו את הסוד. הוא לא דיבר. הוא היה שומר סוד. וכך צריך לעשות. יום אחד ניגש יהודי עשיר לביתו של חכם ישראל. הוא נקש על הדלת עץ הישנה וחיכה. חכם ישראל פתח לו את הדלת והזמין אותו פנימה להיכנס. אדון לוגשי, ברוך הבא, ברוך הבא, בוא תיכנס, ברוך הבא. מה מביא את כבודו אליי? בוא תיכנס, תשב, תשב, בוא שב. בוא, בוא שב, תרגיש נוח. אדון לוגסי היה אדם עשיר מאוד, אבל אף פעם הוא לא הסכים לתרום. גם כשביקש ממנו חכם ישראל לעזור מדי פעם לעניים, הוא תרץ כל הזמן תירוצים והתחמק. עכשיו היה זקוק לחכם ישראל, והוא היה קצת נראה נבוך. איך יבקש ממנו עזרה? מה הוא יגיד לו? ובכן כבודו, מה הוא אוכל לעזור לך? אדון לוגסי ישב והשפיל את עיניו. נראה היה שמשהו הציק לו והוא לא יכול היה לדבר על כך. דבר כבודו, דבר. מה בפיך? מה יש? ואדון לוגסי, העשיר הגדול, ישב חפוי ראש ושתק. חשב חכם ישראל, מה הביא את אדון לוגסי אליי? במה אני יכול לעזור לו? ואז עלה רעיון בליבו. ביני ובינך, מר לוגסי, מה זה כסף? הולך, בא, הכל בידי הקדוש ברוך. השם נותן לאדם כסף בשביל מה? בשביל מה נותן כסף? שיעשה מעשים טובים. לפעמים השם נותן, לפעמים השם לוקח, כדי שיעשה מעשים טובים גם בלי כסף. אין פה שום בושה? אין בושה כלל. תדבר, מה יש? אדון לוגסי היה מופתע מהדברים של חכם ישראל. מה הוא כבר יודע עליו? הוא המשיך להתכנס בתוך עצמו ושתק. תשמע, אדון לוגשי, כמו שלא צריך להתגאות כשיש כסף, ככה לא צריך להתבייש כשאין כסף. אדון לוגשי, שעד אתה ישב נבוך ושתק, לא יכול היה להתאפק יותר. חכם ישראל, חכם ישראל, כל הכסף הפסדתי. אין לי כלום. אין לי פורטה לפורטה. חכם ישראל הרגיש את המצוקה הגדולה של אדון לוגסי. הוא שתק והמשיך להקשיב בקשב רב. אתה מבין, חכם ישראל, נשארתי בלי פורטה לפורטה. אוי ואבוי אם ידעו אנשים, לא יודע מה לעשות, לא יודע מה לעשות.
עם הסוחרים שסוחרים איתו ידעו על הדבר הזה, אף אחד לא רוצה לסחור איתי, ואני לא רוצה שאף אחד ידע. אני מבקש ממך, חכם ישראל מבקש ממך, שאף אחד לא ידע. אף אחד לא ידע. אני אעשה, איפה כל הכסף שלי? הלך, הלך. מה, אני אבוא עזרי. ישב אדון לוגסי ושפך את ליבו בפני חכם ישראל שעה ארוכה. חכם ישראל הקשיב בסבלנות. אל דאגה, אל דאגה, יהיה טוב. השם יעזור לך. תראה, יש בכפר שלנו יהודים טובים. אני אדבר איתם. יאללה, יהיה טוב. חס וחלילה, חכם ישראל, אני מבקש ממך, זה הפרנסה שלי. אסור שאף אחד ידע, אף אחד. אני מבקש ממך שלא ידעו, אני מבקש ממך, חכם. בסדר, בסדר. אדון לוגסי, אסר דאגה מלבך. סודך שמור אימי. לך לביתך ולמשפחתך, בעזרת השם, הכל יהיה בסדר. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, חכם ישראל, מודה לך מאוד. קשה לי עכשיו לשמוע. בסדר, יאללה. יהיה בסדר. השם מברך אותך, יאללה. לך, לך. לאחר שעזב אדון לוגסי את ביתו של חכם ישראל, ובליבו תקווה, לקח חכם ישראל את מעילו ומייר לצאת לביתו של מנשה אזולאי סוחר הבדים. מנשה, הוא היה סוחר מפורסם בבדים יפים ומשובחים, גם בכפרים וגם בערים הגדולות. הוא היה ידוע כאדם עשיר ורחמן. הגיע חכם ישראל לביתו של אזולאי הסוחר, שהופתע מאוד לראות את חכם ישראל. חכם ישראל, ברוך הבא, ברוך הבא, איזה כבוד, איזה כבוד. מדוע הטריח כבודו לבוא אליי? אדון אזולאי, ברכה תחול על ראשך, ייתן לך אלוקים, מטל השמיים ומשמני הארץ. אבל איך אוכל לשבת ככה בביתי, בנחת, איך? יש יהודי אחד נפל בצרה צרורה, צריך לעזור לו. מה קרה? מה, מישהו חולה? יש אדון אחד שאני מכיר, המסכין הזה, וירד מכל נכסה, המסכין הזה. יש לו חובות על הראש שלו, אין לו ממה לשלם, אין לו פרוטה לפורטה. להפתעתו של חכם ישראל, פתאום שתק מנשה אזולאי, לא דיבר אף מילה, שלא כי מנהגו. בעבר תמיד כשפנה אליו חכם ישראל, הוא עזר, תרם מכספו בנדיבות, עכשיו פתאום הוא שתק. חכם ישראל הבין, שיש משהו בשתיקתו, והמשיך בדבריו. חשבתי שאתה, אדון מנשה, ככה בזכות העושר שחנן אותך אלוקים, אולי תוכל ככה קצת לעזור לו, תלווה לו משהו, תן לו לסחור קצת, הוא יתקדם, יעלה למעלה, בעזרת השם יחזיר לך את כל מה שאתה מלווה לו, אה? מה אתה אומר? תשמע לי, מצווה גדולה. מנשה נשאר שקט. נראה מאורר. משהו אינו קשורה, חשב חכם ישראל. מדוע הוא לא מדבר? ואז מנשה, בהיסוס גדול, סוף סוף דיבר. חכם ישראל, אני אתן לך כל מה שצריך, רק תגיד לי קודם, מי זה האיש הזה? מי זה? מי זה האיש הזה, נגיד? לא, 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 לא. את שמו של האיש אני לא אומר. אני יכול לבייש אותו, חס וחלילה, יכול להזיק לו. לא אומר. אם תגלי לי מי זה האיש, אני אתן לך כפל כפלה ממה שצריך. תגלי לי, נו. לא בא בחשבון, גם אם תיתן לי את כל העושר שבעולם בלי להגיד את השם שלו, לא יגל את הסוד שלו, מה פתאום? סודו שמור עימי, לא. ירד מכל נכסה, מסכין זה. הסוחר, מנשה אזולאי, המשיך להפציר בחכם ישראל שיגלה לו מי הוא אותו יהודי שירד מנכסיו ואיבד את כל כספו. החכם ישראל, שהיה ידוע כשומר סוד, לא הסכים לגלות לו בשום פנים ואופן. הסוחר אזולאי הבין שחכם ישראל אפילו לא ייתן לו רמז קל שבקלים שיסגיר מי הוא אותו אדם. בהערכה גדולה אמר בקול שבור, חכם ישראל, גם אני הבאתי את כל כספי, נותרתי ללא אגורה שחוקה. חכם ישראל היה מופתע. הסוחר העשיר מנשה אזולאי גם איבד את כל הכסף שלו? הוא הבין לליבו של מנשה הסוחר והניח ידו על כתפו. מנשה המשיך בדבריו בקול שבור. זה כבר כמה חודשים אני חי בצמצום.
לא ידעתי למי לספר, אני לא קונה כמעט כלום. עד היום לא ידעתי למי לפנות, למי לספר את זה. עכשיו שאני יודע שאתה שומר סוד, אני מספר לך בלב שבור, אני לא יכול לחיות יותר. חכם ישראל עודד את מנשה הסוחר והבטיח לנסות לעזור גם לו. למחרת ניגש חכם ישראל אל נכבדי ועשירי הקהילה וביקש מהם בכל לשון של בקשה לעזור לשני האדונים שירדו מנכסיהם. כמובן, לגלות לאף אחד, הוא לא גילה לאף אחד במי מדובר. שלום לכולם. אני מבקש מכם, אדונים נכבדים, רבותיי, בבקשה מכם, תעזרו, תעזרו, תעזרו. יש כמה יהודים נפלו בצרה גדולה. צריכים כל אחד ייתן מהכסף שלו כל מה שהוא יכול. תחשבו, חס וחלילה, יקרה חס וחלילה, חס ושלום, משהו כזה יקרה לכם. יאללה, תעזרו. הקדוש ברוך הוא יעזור לכם ולבנים שלכם, שלא תהיו בצרה כזאת. יאללה, בבקשה, כל אחד קצת מתפרש. ייתן קצת, ילחץ קצת וייתן. יאללה, תתנו. תתנו רבותיי, תתנו, תתעזרו להם, מסכנים אלה. וכך לא עברו ימים רבים, וחכם ישראל הצליח לאסוף מספיק כסף לשני עשירי הכפר, אדון לוגסי ואדון אזולאי, והם הודו לו מכל ליבם. תודה רבה, תודה רבה לך, כבוד הרב, הצלת את חיי. תודה רבה לך, תודה רבה לך, חכם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ישמור עליך, וייתן לך להיות האור של כל העמים. אמן. אמן. איזה רב יש לנו, איזה רב יש לנו, איזה רב יש לנו, איזה רב יש לנו, איזה רב יש לנו. אמן. עכשיו אני מקווה, תמשיכו לעשות מעשים טובים. לאט לאט חזרו שני הסוחרים לעסקים שלהם והצליחו להרוויח בחזרה את כל כספם וגם להחזיר את ההלוואה לחכם ישראל, שכמובן החזיר את הכסף לאותם אנשים שעזרו לו מבלי שידעו אפילו למי הם עוזרים. שני הסוחרים החליטו שמעכשיו הם השתדלו לעזור לנזקקים, גם לאלה שהם אינם יודעים את שמם. גם אם מישהו זקוק לנו, חשוב לא לספר לאחרים, אם זה מבייש אותו, ובעיקר אם הוא מבקש זאת. ראוי לשמור על כבודו ולכבד את הבקשות שלו. וכאן מסתיים סיפורנו. כמה טוב להיות טוב. חכם ישראל, סוד ידע לשמור, מתן בספר גם, לא גילה סודה, שונה גמור, בגופו חסם, הגן ולא פחד, על משמר עמד. חכם ישראל, סוד ידע לשמור, נתן בסתר גם, לא גילה סודה, שום נער הגמור, בגופו חסם, הגן ולא פחד, על משמר עמד. לילה, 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 לילה,